אם יש חדש? דולב, שאלת לפני דקה. אוקיי, ויש חדש? לא, דולב, עדיין אין משהו. קח זמן להבין תוכנות של שיפוצים. אוקיי. לא בטוח שזה שיפוצים, יכול להיות שזה סתם איזה סיד טיח. אתה לא יודע איך שבנו חדרים חדשים. נו, דולב, אין שום הסבר אחר. אנחנו מכירים כל פינה בבית ספר הזה. רגע. אולי הוא צודק. בבקשה, אולי אני צודק. במה אני צודק? אולי באמת אין חדרים חדשים ממש. אולי רק לקחו איזה חדר קיים וחילקו אותו, או הוסיפו לו חלק. בדיוק. את זה הרבה יותר קשה לגלות. אנחנו צריכים לעבור חדר-חדר ולראות אם השתנה משהו ממה שאנחנו מכירים. וואו, אבל זה יכול לקחת שעות. שעות. רגע, מצאתי. מצאת? מצא. מצא? תסתכלו על החדר שרת. מה, איפה שברקו שם את העגלה עם דניאלה? כן, כן. הוא היה פעם הרבה יותר גדול. תראו, הקו חלוקה הזה הוא חדש. מסמן אותו קיר. רגע, שמו קיר באמצע החדר? לא בדיוק. החלק החדש הרבה יותר גדול. השאירו למחסן ממש מעט. שנייה, שנייה. אז אם שמו קיר חדש, אז איך נכנסים לחדר החדש? מה יש בצד השני שלו? זה... המשרד של רקפת. רקפת? איך שהוא נמצאת ממש פה.